תודה, תודה שבאתם למפגש נוסף של קבוצת הלמידה העמוקה. תודה לגיל שהרגל וממשיך להרגל, ותודה שבאתם. אני אמנון לוטן, יועץ עצמאי לעיבוד שפה טבעית ולמידה עמוקה, NLP, Deep Learning, Machine Learning, Data Science, ואני בא מהתחום של NLP, ובמפגש הקודם התחלתי להביא לכם הרצאה שמבוססת על מה שעשה הרצאה רועי אהרוני מבר אילן, והוא מאוד נחמד שהוא השאיל לי את השקפים שלו, ועל שני מאמרים ממש יפים שיצאו בשנה שעברה על תרגום אוטומטי בלי קורפוסים מתאימים, בלי bilingual corpora. ויצא עוד מאמר נוסף מאותו סדרה רשמית יצא בכנס ה-ACL האחרון, ואני אדבר גם עליו. אז בהרצאה הקודמת, מי שלא היה, לא הייתה, רק דיברנו בעיקר במאמר הראשון, אז אני רוצה פשוט לרוץ אליו עכשיו, רק להזכיר לעצמנו את זה בצל איזה 2-3 דקות, רק לרוץ בקצרה למים, לא להסביר לעומק, ואז נדבר על המאמר השני וההבדלים ביניהם, והמאמר השלישי והתוספות שלו. בסדר? אז יופי, עכשיו נדבר לפעמים באנגלית, לפעמים בעברית. איזשהם שאלות שצץ לך בראש, משהו שאתה חושב שאולי לא מבין, בבקשה תרימו יד או תשאלו, תציקו לי. אם אתם חושבים שמשהו שווה לומר, להגיד כנראה עוד מישהי חושבת ככה, ועדיף שתגידו. תודה כולם. אז Unsupervised Neural Machine Translation. Are we there yet? אנחנו נראה שלושה פרקים במרוץ החדש, הפרקים האחרונים במרוץ הזה, איך לתרגם, בלי לדעת בכלל איך לתרגם את מילה. כאילו אני יכול לתרגם עכשיו מעברית לערבית, זה שפשוט קראתי מלא ספרים בעברית, ומישהו אחר קרא מלא ספרים בערבית, ואנחנו לא יודעים בכלל לתרגם את מילה אחת מעברית לערבית, אבל רק מתוקף הידע שלנו בכל שפה בנפרד, נצליח לדבר אחד עם השני. אז Neural Machine Translation זה טרנד שתופס יותר ויותר בשנים האחרונות, פה אני רץ על השקפים של ההרצאה הקודמת. זה מבוסס קנת ארכיטקטורת Deep Learning, Sequence to Sequence Learning. כמובן של... של גדול רשתות שקוראות רצף תווים או רצף מילים משפה אחת ואז מפענחות אותה בשפה השנייה, מילה אחרי מילה. זה בגדול ארכיטקטורה של LSTM, דו-כיווני עם attention, זה המוטיבציה להשתמש באטנשן, כי אי אפשר לתפוס משפט שלם לווקטור אחד, ככה טוענים. וארכיטקטורות רקע, אם יש משפט, the cat sat on the mat, בסוף זה סימן של סיום משפט. אז יש פה רשת RNNית שקוראת את הרצף מילים מימין לשמאל וגם משמאל לימין. מתרגמת כל מילה שהיא קוראת, מעדכנת על מצב הפנימי של הרשת. רוב הרשתות שנדבר כאן במוגלה במאמרים כותבים בגדול על רשתות נוירונים שבערך 3 שכבות, פחות או יותר זה הסדרי גודל, מעל גבי הרשת השכבת כלב, וזה החיצים של האטנשן. האטנשן זה בכל רגע נתון איפה אנחנו, איזה חלק מהכלב אנחנו שמים לב כרגע, לאיזה אחת מהמילים יותר. אני מסתיר לכם גם תגידו, איזה אחת מהמילים יותר חשובה ואיזה פחות חשובה באותו רגע, ואז מתחיל להזין את הדיקודר שמפענח את המילים בשפת היד, מילה אחרי מילה, כל פעם האטנשן משתנה, כל פעם קולט מילה אחרת. זה בגדול ארכיטקטורת רשת שדיברנו עליה. עכשיו, הרשתות עד היום יוצאות במידע מתורגם, אז שלומדים ממנו, דוגמה של איזה קורפוס פרוטוקולים של האומות המאוחדות, אנגלית וכל שפה אחרת. זה דורש המון המון טקסט, יותר מסדר גודל של 100 מיליון מילים מתורגמות משפה לשפה באיזשהו קורפוס, פחות מזה אין מה לדבר.
אנחנו באים עכשיו, המאמרים האלו, המאמץ המחקרי הזה בא לפתור אותנו מהצורך במשאבים האלו. איך אתה תתרגם היום משפת אינקה לשפה טיבטית? אי אפשר לדמיין את זה היום, אבל אם אנחנו לא נתלויים בקורפוס מקביל, אפשר יהיה גם לשרת את האוכלוסיות ואת התרבויות האלו. אז מוטיבציה על ההתקדמויות של Word to Vec וטכנולוגיות מאוד מתקדמות בשנים האחרונות. אנחנו מדברים על שני מאמרים שמנצלים את זה. שמטרות בתרגום, רק נגיד שנחזור עליהן, זה Structure Fluency, לוודא ש... יוצאת לנו, המשפט שאנחנו פולטים הוא משפט שאפשר להבין, הוא נהיר, הוא קולח, ו-adequacy. האם המשפט שאמרנו יש לו דרך משמעות, כל זה שנשמע, יש לו צליל טוב, הוא נשמע כמו עברית, שאני מדבר לכם, האם הוא גם מכיל את התוכן הנכון? זה adequacy, זה דרך כלל שתי מטרות מתחרות, יש מלא מערכות ארגון שמתרגמות את המשמעות הנכונה, אבל בצורה קלוקלת ובלי תחביר מתאים. כמו, אני לאכול רציתי, זה לא נשמע, או אני לאכול לרצות וכן הלאה. זה לא, מעביר את המושג שאני רעב, אבל זה לא קולח. ולהפך, אני יכול להגיד, אני ממש רוצה לאכול עכשיו, אבל אם המשפט מקור היה, אני שבע, אני כוח יותר לאכול, אז זה לא מתאים בתוכן. מה נתון תהיה דברים שנכונים בקבוקית, אבל לא נכונים, נניח, ביצעתי פעולת אכילה. זה ברור שזה משפט תקטוקי נכון. אז יש פה, זה עוד חזק בסמנטיקס, באדקוזי, אבל חלק בפלואנסי. כן, לא יודע כמה זה חלק, כי הנה, כשביצעה פעולה, זה באופן של משפט שכן תמשים בו, אבל בגלל שאכילה זה פעולה שיש לך את הפועל שאחר. אז זה כבר דקות, הדבר הראשון שחשבתי כשאמרת, אני ביצעתי פעולת אכילה, זה מי לזזל מדבר ככה. זה מה שנקרא דקדוקי, אבל לא פופולרי. אוקיי, אז זה המאמר הראשון שאנחנו לא מתעכב עליו, יש לו ארכיטקטורה מסוימת של אנקודר משותף שמתרגם מילים למרחב וקטורי, משפטים למרחב וקטורי ושני מפענחים שונים, פה בפנים זה כל אחד רשת השתמית של עיבוד מילים, word embeddings, ל-LSTM בכיווני, לדרך שלוש שכבות פנימיות, ועם attention, שעושות אחרות שונות של decoder, אבל לא נתעכב על זה יותר מדי. מה אתה מראה בשביל? זה הארכיטקטורה של המאמר הראשון. מה encoder ומה decoder? יפה, נתעמק כזה במאמר השני. כי פשוט אין זמן, ואחר כך נוכל לחזור אחורה ולהשוות ארכיטקטורה אחת לשנייה. הטריק, המעמד שבשני המקרים צריכים לבצע, זה לקחת, יש מלא קורפוס בשפה אחת, שפת המקור, ומלא קורפוס בשפה השנייה של מילים שמתארגנים אותם למרחב וקטורי, בסגנון של Word to Vec. וההנחה, המוטיבציה של איך אפשר לגשר בין שפה אחת לשפה שנייה ולתרגם בלי לדעת, איך מילה אחת מתרגם בשנייה זה, נגיד, כנראה כל השפות מתנהגות בגדול, בגדול אותו דבר. כלומר, בכל השפות יש את המילים הבסיסיות, אבא, אמא, ילדה, ילד, מים, אחד, שתיים, שלוש. אז אם אנחנו זרקנו את כל המילים, ספציפית סתכלנו על המילים הבסיסיות, זה מרחב וקטורי מסוים של שפה א', ועשינו את אותו דבר עם שפה ב', כנראה יש דרך לעקם ולסובב את המרחב הראשון כדי שהוא יישב טוב על המרחב השני. כלומר, יש איזשהו אמרה לינארית, ופה יש בננה באנגלית ובננה בספרדית, או בבסקית, סליחה, והמילים המתאימות הן איכשהו בקרבה, איכשהו באזור, אחת של השנייה אפשר לסובב את הרשת, את הפונקציית האימבוד, האנקודר, עד שהנקודות המתאימות ממש יושבות אחת ליד השנייה, ויש לך בעצם ביד מילון. הוא לשוני של מילים, שהוא מאוד רעשני, הוא לא ממש אולי להפיץ טוב בעולם, אבל תכף נראה איך אפשר להפיץ מזה מילון מאוד איכותי. אז זו הייתה המוטיבציה, עיקרית, כן. נכון שזה לא פחת כזאתי? מילה למילה? יכול להיות שאתה נגיד, כאילו, אולי יש את האגדה הזאת כזה, כמו עושים, אז יש
כן, אז במילים, אנחנו מקוות שבמילכות המילים הבסיסיות בכל שפה יכולות בגדול להתאים זו לזו. וזה מספיק. תחשבי, מה את מקבלת ממילון אבן שושן או מילון דו-לשוני של, לא יודע, של אוקספורד, כן? יש להם גם, התרגום ממילה אחת באנגלית למילה אחרת בצרפתית, אפילו שפה בולדת, לא אחד לאחד. יש עם זה בעיה ש... חוץ מהמילים הבסיסיות שבהם יש, אפשר... אז אם אתה משתמש עם שתי מילים אחת שמיומתים ביותר ושנייה פחות, אז התרגום הלא חזור, גם אם ייקח אותך 100 מילה פחות, נפוצה למילה יותר נפוצה. תרגום ילוס. יפה, אז אנחנו נדבר גם על הבעיה הזאת שהיא דומה מאוד לבעיה שהם מתמודדים איתה של הבנס. יש מילה אחת שהיא פשוט דומה לקרובה להמון מילים ומבלבלת את התרגומים. זה נגיע, יש לי שקף על זה בסוף. עכשיו... זהו, מה שהאבא יכול לעבוד עם משפטים קצרים? כן, אם אתה הצלחת לתרגם משפטים ארוכים, אתה תתרגם גם משפטים קצרים. לא, הוא מתכוון לדקה בשני המרחבים, לא מילון לא בין מילה למילה, אלא מילון בין... זה עקרונית יכול... תודה, תודה על השאלה ועל הבהרה. האם אפשר לעשות את אותו העתקת מרחבים שזה מסתכם על משפטים ולא על נקודות שמייצגות מילים? אז וואי, זה יהיה הרבה יותר קשה. אני לא שמעתי מטרה נעלה, לא שמעתי שצריכו לעשות דבר כזה. קודם כל מתאימים מילה למילה, שזה יותר פשוט, ושזה משפטים יותר קצרים. ואז ממילים מרכיבים משפטים בלי להתיימר. גם המשמעויות של משפטים פשוט כל כך... כן, מעריכים, כל כך שירות ומגוונות. שני מילים שיש להם משמעות, אני רוצה, כן, דברים כאלה, זה כאן בכל שפות. כן. יש עוד רמת ביניים של צירופי מילים. כן. מודיפיירס זה קלאסיפיירס. כן, בית ספר זה שתי מילים, זה ביטוי, זה מילה אחת. אין גם. עולה עליהם. אז... בסדר, אז אנחנו נתאמן עם החלק הזה. בדרך כלל היינו מובטלים. איך מאמנים? אני אתאמן. אני אתאמן פה עוד השאלה. אז טכניקה אחת של איך מאמנים את הרשת, יש לנו משפטים בשפה מספר אחת, אוקיי? ויש שפה מספר שתיים. עכשיו, אנחנו רוצים לאמן את הרשת. אין לנו דוגמאות אימון. אני לא יודע מתי התרגום היה מדויק, כי אין לי דוגמאות את התרגום יחד. אז מה עושים? משתמשים במתחילים, לתרגם עם המודל התרגום הכי פשוט שיש לי ביד, שזה פשוט להשתמש במילון שהכנו מקודם, אנחנו נבין איך להכין מילון יותר טוב, מילה במילה. לתרגם משפט לשפה אחרת, מילה במילה נאיבית זה גרוע, אבל זה איכשהו בכיוון, ומקבלים משפט משפה ראשונה, שהוא משפט בשפה שנייה, ואז מאמנים את הרשת שתרגם נכון מהמשפט הסינתטי, חזרה לשפת המקור. שאנחנו יודעים כמו מה המשפט פה אמור להיות, ממנו התחלנו. אז זה כבר יוצר מעגל משוב שאפשר להריץ forward ו-backward על הרשת שלנו. ואיטרטיבית, ככה משפרים את המודל, מכינים משפטים סינתטיים באיטרציה באה קצת יותר בכיוון, ומאמנים לתרגם קצת יותר טוב. זה נשמע ממש קשוח וקשה, אבל זה עובד, זה מתכנס בסופו של דבר. מזכירים את ה-NAT-EN? זה נכון, אולי זה אתה שהזכרת, EN גם בהרצאה הקודמת, זה ממש אותו קונספט, אבל לא. לא מזכירים EN. מה זה? Entropy Maximization? Entropy Expectation. Expectation Maximization. אני לא קראתי על EN. זה טכניקה שאתה עושה משהו ומתקן את עצמך על זה באופן אינטרטיבי. לא, זה כאילו בדיוק משתול, אז אתה נקודת התחלה מסוימת, ואתה מנסה לשפר את הלהגיות כל פעם. כן. יפה. אז לגבי איך בונים את המילון הדו-לשוני הזה, אני רוצה לרוץ ולהגיע למאמר החדש שמסביר לעשות את זה ממש טוב, ואז תקבל את זה יותר מעמיק, איך בונים את המילון הדו-לשוני. עכשיו, בגדול, תזכור ש... יש פשוט את כל הוקטורים של מילים משפה א',
כל הווקטורים, במרחב וקטורי כלשהו של מילים מספר ב', המרחבים שונים זה מזה, בסגנון באלגוריתם של word to vec, ויש איזושהי דרך להקם, או לעשות איזו טרנספורמציה לינארית של, של הווקטורים מספר הראשונה, כדי שיראו ממש בפזורת שלהם, ממש קרובים למילים המתאימות להם בשפה השנייה. יש איזושהי טרנספורמציה לינארית שתעשה את זה די טוב, צריכים למצוא אותה. זה האינטואיציה והמוטיבציה. יפה, אתה צריך לבדוק מול איזשהו כמה דוגמאות אימון, נכון? אתה רוצה למנמם, למזער את המרחק בין בית בעברית להאוס באנגלית, כן? אז אנחנו נגיע לאיך עושים את זה. וגם איך לזהות שבית בעברית בכלל מתאים להאוס באנגלית מחפים. אוקיי, אז עכשיו עוד תהליך של אימון זה לעשות דינויזינג. או במילים אחרות, הדבר הזה מאמן איך לשמר את התוכן אולי של משפט, לשמר אותו בתרגום בין שפות, אבל הוא לא עושה, הוא יכול לצאת פה משפט עדיין שהוא בכיוון, אבל יש בו הרבה רעש. תופעת לבי שהוא לא קולח, המילים לא מסודרות, לא תחביריות מספיק, לא במבנה תחבירי טוב, אז עושים דינויזינג, להפחית את הרעש. שזה אומר, היינו רוצים, מקבלים, ורואים את זה בתוצאות של מחקרים קודמים, יש cat, the on, set, the mat, רוצים להפוך את הבלגן הזה, את התמורה הזאת, לתמורה הנכונה של the cat, set, on, the mat. אז אנחנו נאמן את הרשת במקביל להפיק תוצאות של כל חוד. עושים את זה גם בעוד תהליך של למזער את הקרוס אנטרופי בין הסדר של מילה לעומת מילה נתונה לעומת איפה שהיא נמצאת, לעומת איפה שאנחנו רוצים שהיא תהיה בסוף. דוגמאות שיש לנו. אנחנו יותר נתעמק גם באיך זה נראה את המקרוב. עכשיו, טוב, זה איך שנראה במאמר הראשון, בואו נתפוס את המאמר השני, נתעמק באותם תהליכים ונסביר את הכל גם יותר טוב וגם נחבר הכל. בסדר, אבל הבנו עכשיו את מושגי היסוד. רוצים לתרגם משתי שפות שאין ביניהם קשר, צריך למצוא קודם כל מילון דו-לשוני, צריך עכשיו לטייב את המתרגם הבסיסי שלנו, שמתרגם רק מילים, שלמד דוגמאות של תרגום קדימה ואחורנית, איך לתרגם יותר נכון, ועשו תהליך גם שבמקביל יעשה דינויזינג, יפחית את הרעש, את החוסר תחביריות, שיתרגם בצורה יותר כל אחת. זה שני המטרות, שני המטרות שאנחנו רוצים לטייב את הרשת שלנו במקביל. ואז אנחנו נסביר גם מה קורה פה בכל הריבועים האלו של ארכיטקטורה של המאמר של למפל, בנוייר ורמזטו, שעובדים איפשהו בתוך פייסבוק, בחברת פייסבוק בפריז. אז ארכיטקטורה שיש נקודת אחד משותף ומפענח דיקודר אחד משותף. נקודת זאת אומרת, המקודד הזה שלוקח, מקבל מילים משפה, שפה מספר 1 ושפה מספר 2, ומקודד אותם לוקטורים Z, מילים נגיד זה X'ים, ומתרגם אותם לוקטורים במרחב הוקטורי החבוי, העיבודים, נקרא להם Z'ים. אנחנו רוצים שיש פונקציה אחת, שתובעה לשתי השפות, עקרונית, אם היו מתרגמים בין מלא שפות, אז זה הפונקציה אחת שמקבלת מילה מכל שפה שיש לך במה שהתאמנת עליה, תרגם אותו למרחב וקטורי כראוי, לא משנה זה שפה מספר 1, שפה מספר 2. אנחנו מאמנים, נאמן אותה להיות כזו, וגם אנקודר משותף, כן? אותה פונקציה, בריבוע הזה ובריבוע הזה זו אותה פונקציה שלוקחת וקטור Z ומתרגמת אותו למילה או למשפט בשפה או השפה מספר 1 או השפה מספר 2, מה שתקראו לשפת היעד שלכם כרגע. אז הנה את מערכת תרגום דו-כיווני במילים אחרות. אלא מהותית בין זה לבין מערכת של דפקטו. זה מיוחדים קיימת. היום כמעט יש מעט תרגום לאנגלית, מין פרנק, לינגו פרנקה. כן.
וממנה אתה יכול להתקדם לכל דבר. זאת אומרת, מה שאתה אומר, בוא ניקח איזשהו, איזשהו מרחב וקטורי אבסטרקטי, שאולי זה איזשהו שזה ב... או ניקח את זה לשפה לינגואה פרנקה, מה ההבדל המהותי בין... יפה, יש. זה באמת שאלה יפה. אחד הוא אימפליסיט ואחד הוא אימפליסיט. נכון, אבל זה השני, כשיש לינגואה פרנקה, יש לך הרבה מאוד... כשבווקטורים זה כמו זה אימפליסיט. כל הרעיון זה שאתה לא צריך להבין אקספליסיט למה קורה. נכון. זה היתרון הזה. הזד עם אלו זה וקטורים באורך של בערך מימד של 300 כניסות פחות או יותר, זה מה שמקובל היום. וקטורים שנוצרו באימבוד word embedding. אף אחד עדיין לא מבין בדיוק מה קורה שם, נשארים שכל כניסה בווקטור, כל מימד אחראי לאיזושהי תכונה סמנטית או תחבירית מסוימת במילה או במשפט שתרגם שעשית לו אנקודינג, אבל לא יודעים מה קורה שם באמת. אפשר לקחת דוגמה של הדקודר, של הדינויזר. אוקיי. במקום לנסח את חוקי הדקדוק אקספליסיטלי, אתה מאמן אותו להבין אותו אקספליסיטלי, ואז הוא מסתכל. חסכת המון עבודה. חסכת קודם כל את העבודה של להכין דוגמאות עירוב, בשפה א' לב'. כן, מצד שני, אתה יכול להגיד שנכתב עם כולם להיות מודל. יש לנו היום, כמעט כל שפה היום תורגמה לאנגלית, אבל בקורפוסים מאוד מאוד גדולים. נכון. אז אנחנו חושבים על איזשהו... אבל לא, זה לא, ממש, זה לא מספיק נכון, במובן שכמה שפות כבר יש להם תרגומים, קורפוסים גדולים שמתורגמים לאנגלית. המון, כמעט כל שפה אפשרי. כן, זה הרבה פחות מעניין. לא, לא, אני מחפש אותם, אם אתה מוצא, תביא לי, יש כל ה... באמת, כל השפות האירופאיות הראשיות, הלאומיות הגדולות, מתורגמות במסגרת האיחוד האירופי, אבל שוב, מה עם טיבטית? מה עם שפת... שפות הסיניות מתורגמות. מה עם רוב השפות האפריקאיות? סינית משקיעים בזה המון, אבל שוב, מה, בבנגלדש, מה ב... בבנגלדש דווקא כן, בגלל הבריטים שהיו בהודו, אז יש הרבה מאוד... השפה שלה אין לה תרגום, אין לה מילון האנגלית, אז כנראה שפה לא מעניינת. אוקיי, טוב, בואי נתקדם. בקיצור, אין מספיק משאבים, אני ספציפית הייתי שמח לתרגם מעברית לאנגלית יותר טוב, ואין קורפוסים... אבל נקודה אחרת, שיכול... אבל גם יכול שיכול לעשות תרגום הרבה יותר טוב מעברית לאנגלית. כן, שפות עניות במשאבים או חסרות משאבים של קורפוסים מקבילים. אוקיי, אז... אוקיי, אז רגע, אז הנקודה הבאה. כל פונקציה כזאת של אנקודר זה עוד רשת של LSTM דו-כיווני עם attention, שמזינים ומעדכנים מצב חבוי ואת הווקטור של attention בכל רגע ומכינים... מכינים את הוקטור. אנחנו לא ניכנס לקופסה השחורה הזו יותר מדי, וזה קצת, אולי שמעתם הרצאות אחרות על כוחו של ה-LSTM עם attention. חשוב פה מה המושבים, מה הפונקציית טיוב שלהם, פונקציית המטרה. אז הדבר הזה, התהליך הזה הוא תהליך של בעצם של הדינויזים, של לוקחים משפט משפה אחת, מאמבדים אותו, משחזרים אותו חזרה לאותה שפה, אוקיי? ואז משווים את מה שיצא X גג של עיבוד ופיינוח חזרה עם המשפט המקורי. ה-X הזה, זה ה-X הזה פה, מה שנכנס מפה, וצריך ומאמנים את הרשת של... מטיילים את השילוב של האנקודר דיקודר כך שנמזהירו את המרחק בין ה-X גג שיצא לבין ה-X המשפט המקורי. זה להפחית את ה-Cross Entropy. בין כל הדוגמאות האלו. ככה יש לך בוכטה של דוגמאות אימון. מה המטרה של נון? לעשות אוגמנטציה? מה זאת אומרת? למה להוסיף נויז? עכשיו, להוסיף נויז זה, אתה מתכוון אולי המשבצת הזו. כן. יפה. אז שאלה מעולה. המשבצת, עכשיו, מה שתיארתי זה בלי המשבצת. קודם כל, רק להבהיר שזה כבר בפני עצמו מטייב את הרשת, כן? שאם לא היה פה נויזינג, משפט, מתרגמים לוקטור, מחזירים ושואפים ומאמנים את הרשת למזער את המרחק פה. זה לא מספיק קשה, רוצים לאתגר את הרשת עוד יותר, שהיא תלמד להתמודד עם עוד כל מיני יצורות של משפטים עוד יותר מופרכים, עם סדר מילים עוד יותר הזוי, מילים חסרות. אז מה בית הפאטרנים בנויזים? יפה. אז מוסיפים כאן, בחלק הזה לוקחים את X ומבלגנים אותו עוד יותר. בסדר? ספציפית במאמר הזה, הם...
פשוט מוחקים כל מילה במשפט הזה באיזשהו הסתברות שלא זוכר מסוימת, 20%, 30%, 40%, מוחקים כל מילה בהסתברות קטנה, וגם אקראית מחליטים את הסדר של המילים. קצת, כאילו לא מוחקים שכל מילה תזוז באקראי שלושה או חמישה צדים ממינה או שמאלה. זה הרעש, מקבלים פה איקס משפט רועש. זה מאתגר, זה הופך את ה-X גג, שהופך לווקטור קצת יותר רועש, הופך ל-X גג יותר רועש, ואז צריך למזער את המרחק בין שני אלה, שמאתגר את המרחק יותר וגורם לה בסופו של האימון להתאים משפטים יותר קולחים. המילים עוברות סטמינג, במקום שיש תהליכים כאלה? הם לא דיברו על זה אפילו, אז כנראה שלא. אם, פרסמו קוד? כן, יש. צריך להיות פה... יש להם קוד, כן. סליחה, אני לא, יש למאמר הבא קוד, למאמר הזה לא ראיתי קוד שיצא. אני אבדוק אבל עוד פעם, אבל אני די בטוח שהם לא פרסמו קוד. מאמר הבא של הקבוצה הבאסקית, עודת חכן עם גיטב. אז זה החלק הזה. עכשיו, יש פה קטע עקרוני מעניין, שאם רק מאמנים או מתבקדים בניקוי רעשים האלו, יש כזה תופעה ששמים לב אליי במערכות האלה, שהמערכת לתרגום שלך, שלה, מנקה רעשים כל כך טוב, אתה יכול אפילו להזין לג'יבריש ותפיק לך משפט קולח. כאילו, אתה יכול להזין פה אני כלב חתול, טיול, והוא יפיק, או אפילו משפט שרק שומע, אני כיסא שולחן עגיל, והוא יפיק משפט כמו כמה יפה השקיעה הערב. אוקיי? כן, השאלה כמה מנחק בזה לבין המשפט ש... בדיוק, יש לך קולחות, פלואנסי ממש יפה, אפילו אתה מזין לו זבל, אבל הוא איבד כבר קשר עם התוכן המקורי, וזה גם דרך לתקוף חומרים, לבלבל מערכות תרגום. אתה מזין למשפטים לא קשורים והוא מתרגם לך. עכשיו אתה באיזשהו מקום שתרגום הוא קריטי, אתה באיזשהו ועידת פסגה בין ראש ממשלה לשני, והם תלויים במתרגם אוטומטי, אחד פשוט אומר שטויות, והשני שומע כאילו, אתה רואה עצמכם. אני חושב שאתה מתאר את המצב הדיפלומטי העולמי. כן. אולי זה כבר קורה, אבל... אז הפתרון, נהוג לומר... מי ששולט בעולם זה המתרגמים. יפה. אז אומרים שזה חשש וזה קורה, אבל בזכות זה שיש פה גם תהליך של טיוב התרגום, במקביל, אז זה מפצה אחד על השני. זה צריך אבל למשקל אותם. יש עניין של משקול כמה התהליך הזה והתהליך הזה. הם תופסים, איזה משקל הם תופסים בעדכון של המשקלות של הרשת. עכשיו, מה שקורה פה זה התהליך האימון במקביל. בכל איטרציה יש גם לא רק denoising, אלא גם תרגום back translation, או translation. פה מאמנים ממש את המערכת תרגום בצורה יותר נורמלית. יש משפט, רוצים לבדל שפט? משפט מתרגם לשפה השנייה, כמו שצריך. אז פה נכנס משפט מלשפה הראשונה, משתמשים במודל תרגום שיש לנו מהאיתרציה הקודמת, זה התחיל מסתם מתרגום בבסיס מילה נאיבי, וקודדים אותו, זה אותו קוד שפה, זה אותו רכיב, לווקטור Z, ואז מפענחים אותו, אותו מפענח כמו מבוא, ששינינו לו את הפרמטר של השפה, עכשיו הוא מתרגם לשפה השנייה, השונה, לא השפה של הכלב, ומקבלים וקטור F בספאט אה, אתה צריך לדבר? בסדר. אני אשאר גולדת. וואו, תודה. רמה בהרצאה, נזל טוב. נשאר בחודש שיהיה יותר חשוב מההרצאה? כן. ומקבלים X וגם X. זה לא X בספאט. זה לא המשפטים בשפה השונה, זה משפטים באותה שפה, כי בזכור התחלנו פה משפט מ-X, תרגמנו אותו ל-Y בשפה השנייה. Y תעובר לווקטור Z, ואז פוענח בחזרה לשפת המקור לווקטור X. הוא נכנס מ-Y, למרחב וקטורי, יצא מווקטור למילה בשפה הנגדית. ואז מטייבים את אותו רכיב, את אותה רשת עמוקה, גם בשביל במטרה למזער את ה-Cross Entropy בין ה-X. המשפט שהתחלנו אותו למשפט שיצרנו. הקבוצה התחלת, יפה. הקבוצה התחלת, זה המודל תרגום. צריך לתרגם משפט
לשפה השנייה, ואז לתרגם אותו בחזרה לשפת המקור בשביל להשוות. עכשיו, איך נעשה את זה? יש לנו רשת אחת שהיא אפילו לא יודעת לתרגם לכיוון אחד כמו שצריך. איך מאמנים? אז יש את, את הרשת שלנו, כמו שסיימנו איתה באיתרציה הקודמת של האימון. כלומר, עליונה. לא, לא, זו אותה רשת. האימון הזה, והתהליך הזה קוראים במקביל כל פעם באותה איתרציה של איתרציה אחת של מאמנים. את זה, מאמנים את זה, סוגרים איתרציה, מעדכנים את המשקולות, חצי ממה ש... חצי מהכיוון שזה אמר, חצי מהכיוון ש... שההפרשים האלו אמרו. עכשיו, וזה הביא את המודל שלנו באיתרציה הקודמת, המתרגם, שזה גם encode ו-decode, זה אותו דבר. אוקיי, זה סימטרי, זה דו-לשוני, גם משפה א' לב' וגם משפה ב' לא'. אז מה שזה, הכפות, בעצם עושה את המילה למעלה, לא הבנתי. יש פה שני תהליכים שקורים במקביל. פה אנחנו מראים שנכנסים נכנס לתהליך הזה של האימון, דוגמאות אימון. דוגמאות אימון הם מילים, נקרא להם מילים ומשפטים, X, שהם מדגמים מתוך שפה א', אוקיי? זה ה-X'ים האלו. ופה זה גם, זה אותם X'ים, בסדר? אותם מילים. משפה א', נכנסים למערכת ועוברים עיבוד ועוברים בצד השני קצת אחרי סינתזה או תרגום הלוך פשוב לאותה שפה או תרגום לשפה שנייה ואז קידוד הלוך פשוב ויוצאים גם כן לשפת המקור. כן, שני התהליכים האלה במקביל. עושה עולה, חלק זין לרובה. יש מה? יפה, יש adversarial שאנחנו עכשיו נגיע אליו. אני רק רוצה לוודא שנסיים את הסיפור עד לנקודה הזאת. אז עוד פעם, כאן זה התהליך יותר פשוט. רוצים... זה משפה א' לשפה א'. כן, בדיוק. אבל אם אני מבין נכון, אתה מצד שמאל לשפה א', של הקופסה התכלת, אתה יודעים מי זה שפה ב' כבר, נכון? עכשיו, כן, הקופסה התכלת זה מערכת תרגום שלמה. מערכת תרגום שלמה. איך נתקלת? בדיוק. מערכת תרגום, כל זה מערכת תרגום, כן? שמקודדים משפה א' לוקטור ומפענחים מוקטור לשפה ב'. אוקיי? זה מערכת התרגום. נכון? עכשיו, אנחנו מעדכנים אותה, משנים אותה בכל איטרציה, כן? משנים את המשקולות של הרשת, שתי רשתות, אחת של האנקודר ואחת של הדיקודר. כל אלה אותו אנקודר, כל אלה אותו דיקודר, פשוט בשימושים שונים, כן? אז מאיפה צצה לי פה המערכת שלמה מוכנה מהצד לשרת אותי? זה פשוט מהאיטרציה הקודמת. כשאתה מתחיל לעבוד, המערכת תרגום שלך באיטרציה מספר 0 היא פשוט המילון הדו-לשוני שהכנו מקודם. אנקודר-דיקודר. אפילו לא, זה פשוט לתרגם מילה למילה. חתול מתרגם לקאט. אני רואה אל, מתרגם לאין או און או מה שלא המילון יגיד לך. אני רואה המילה את, יש אוכל את, תבור, את לא יודע מה הוא יתרגם לך. זה תרגום גרוע. את אין תרגום למילה א' באנגלית. זה תרגום גרוע של מילה במילה לחתול אכל את הכיסא, the cat, יש צ'ר, בתקווה עושית, בתקווה זה יצא איכשהו בכיוון. אז בעצם באינטרס מספר 0, האינקודר והדיקודר מוחלט במילון שמופה מילה למילה. הריבוע הזה. כן. אינטרס מספר 1. אינטרס מספר 2 זה כבר מספר דיקודר דיקודר של אינטרס מספר 1. כן, מעדכנים בדיוק. מעדכנים בסוף האינטרס את המשקלות של האינקודר ושל הדיקודר, יש לנו גרסה קצת יותר משופרת בתקווה, ואז מכניסים את זה לריבוע הזה ומאמנים מחדש. X source זה פשוט משפט כלשהו שנדגם אחד מהמשפטים בקורפוס משפטים משפה א'. X target זה אחד מהמשפטים שנדגם משפה ב'. לא, אין קשר. יש לך קורפוס גדול של משפטים משפה א', קורפוס גדול של כולו שייקספיר וקורפוס שני שכולו התנ"ך, אין קשר בין השניים. זה באנגלית, זה בעברית. בסדר? מה הזמן אימון של הדבר הזה? יפה. תכף נגיע ל... לא זוכר כמה זה בשניות, האמת כן, אנחנו נראה בשניות גם כמה זה בסוף. זה בשקף לתוצאות. עכשיו יש עוד תהליך שלישי שקורה. עכשיו, זה עוד נקודה עדינה. אחת המטרות שמאוד משפרת את הרשת, כדי שהיא תהיה באמת דו-לשונית או פוטנציאלית רב-לשונית, זה שרוצים לשפר בהדרגה את האנקודר והדיקודר. שיש לי שני משפטים מקבילים, אני מרצה
אני מרצה לקבוצה, and I lecture to a group, אני רוצה שגם שאני מקודד את זה לעברית וגם אנגלית, שהם יקודדו בערך לאותו וקטור במרחב החבוי הזה. שלא יש לנו וקטור מרחוקים מדי, לשמור על דמיון לא רק בין מילים שדאגנו פחות יותר במילון, שגם משפטים יתכנסו ותורגמו פחות יותר זה לזה. אז איך אנחנו מודדים אותו, את הרשת שלנו, מעדכנים אותה כדי שהיא תתרגם משפטים מקבילים לשפות שונות יותר או יותר קרוב, איך נעניש אותה על משפטים רחוקים? זה יש את הטריק של adversarial loss. אז במאמר אחרי זה נבין איך אפשר לוותר על adversarial loss הזה. שמאמנים, במקביל לכל זה, בקופסה נפרד ולא קשורה, איזשהו עוד רשת, שהיא מקבלת וקטורים מרחב החבוי, והיא צריכה להחליט איזה וקטור מתאים למילה או משפט בשפה א', ואיזה מתאים למילה או משפט בשפה ב'. בתחילת הדרך, שיש לך, עוד לא התאמנו מספיק, האנקודר, יש ממש הבדל, וקטורי מספרי כלשהו בין וקטור משפה א' לשפה ב', אפשר להבחין ביניהם. ואנחנו מאמנים את הרשת הזאת כדי שהיא תבלבל את אותו, איך הם קוראים לזה, determiner, יש להם שם אחר, המותחים, ה-discriminator, תודה. בסדר? במקביל מאמנים את הקופסה הזאת שהיא תבחין, הוקטור הזה משפה א', הוקטור הזה משפה ב', ואז מעדכנים את המשקולות האלו כדי שהם יבלבלו אותו. הוקטור הזה אמר ה-discriminator אמר שהוקטור הזה הוא באמת מהשפה שהוא הגיע, עכשיו פעם הבאה תנסה לבקר אותו בצורה שתבלבל אותו. הוא לא ידע להבדיל. וזה התהליך היריבי, ה-adversarial. אתה חושב את זה רק על המערכת? יש פה שתי מערכות, את האנקודר והדיקודר. והאנקודר מקודד לכל השפות, כן? גם השפה הראשונה והשנייה. למה אתה עושה שתי מערכות במקביל? מה זאת אומרת? משתי השפות במקביל? אם הם אותו דבר, אז למה שניים? זה פשוט, כאילו שני המסלולים האלה במקביל, המסלול הזה פשוט מתאר מקום שבודקים את התרגומים משפה א' לשפה ב' ומשווים את התוצאה, כאילו שפה א' לב', חזרה לא', וזה משפה ב', תרגם לא' וחזרה לב' ולהשוות. אולי השאלה צריכה להיות אחרת, למה לא כל השפות שיש? בעצם אנחנו מאמינים לקודרים ודקודרים לתרגם למרחב כל הרעיונות האפשריים וחזרה לכל שפה. אז לקחת פה שתיים, אבל איך הופך לך? זה מרחיק לכת מה שאתה אומר, אפשר עם כל שתיים, למה לא כל השפות בעולם, אם הצלחנו עם שניים עקרונית? וואלה, זו ההבטחה שגלומה בתבוא מחקר הזה. נסתם. מאוד רחוקים מזה. אוקיי, אני רוצה, זה שפה, משפט להשוות את התוכן של תרגומים. אז זה משפט, אז אני מתנצל שלא יכולתי להטיס את זה יותר גדול. משפט בשפה א', מתורגם עם הרשת, עם המתרגם שהיה לנו באיטרציה הקודמת, שהוא קצת יותר דפוק ממה שאנחנו רוצים, מתרגמים אותו לשפה ב', אוקיי? נגיד מעברית, עכשיו זה באנגלית, ואז זה וקטור, ואז מהוקטור מפענחים אותו חזרה לעברית. שפה א' לבקטור, ופוענח למשפט לשפה ב'. עכשיו התחלנו משפה ב', כן? זה שני תרגומים. תרגום פעם אחת עם המתרגם הקודם שהיה לנו, ואז תרגום עם הרשת באיטרציה הקודמת, ואז תרגום עם האיטרציה הנוכחית. רגע, אז בשניהם סיימת ב'? כן. אז לא הבנתי מה זה. בין שני האלה. יפה. אז... כאן לא בדרך השפה. לא. מה ההבדל בין ה... בין זה לזה? למה שניים במקביל? למה שניים במקביל? למה יש פה שני מסלולים ולא אחד? זה, יש פה שני מסלולים ולא אחד, וגם פה יש שניים במקום אחד בחצי העליון. בסך הכל בשביל להמחיש לכם את העובדה שהרשת הזאת היא דו-לשונית. אפשר להתחיל גם משפה א' לתרגם לב' ולחזור לא', וגם משפה ב' לתרגם לא' ולחזור לב'. אתה צריך את שני הצדדים בשביל איזשהו לופ.
כן, עקרונית, אני לא, לא יודע, עקרונית היית יכול פשוט לאמן לשפה אחת ולהסתפק ולתרגם. מה שעשית למעלה זה סימן את הרשת לתרגם למרחב בשפתי ולחזור אליו. יפה, אבל בשביל לשמור על קוהרנטיות, לוודא שאתה שומר על קוהרנטיות על... אין לזה משמעות אם אין שם. חולחול. נכון, אין לזה משמעות אם אין שם. מאוד מאוד. נכון. יש עבודות שמנסות להכניס לי מדברים שהם לא שפה קטנה, לא שפה קטנה. תמונות של דברים. להרבה. יש מלא עבודות על... אימוג'יז, אימוג'יז ושפה ו... אימוג'י? וואה, לא יודע. צריך לבדוק. זה יכול להיות כן. כן, בדיוק. אפשר להחליט מילה באימוג'י הרבה פעמים. נשמע לי בטוח. אני לא יודע, הוא עושה לי את זה כל הזמן בוואטסאפ. טוב, אז חבר'ה, אז מילינו הרבה זמן על השקף הכבד הזה, אני מקווה שנהנתם ממנו. לא, אבל זה שם. לא, אני יכול לקחת תרגום בן אדם, מגניב לאדם, לא מגניב. סבתא חושב. תראה, אבל למה שהיה עם קודר, אתה סוף יותר קול. זה עם קרוס לגוויטס, כאילו מה... יפה, המאמר הקודם של הרדכר בקבוצה הבאסקית, היה לו שני מקודדים שונים, שני קודרים שונים לחלוטין, לשפה א' ולשפה ב'. אבל אותו, סליחה, עם קודר אחד משותף, אני מאמין בשני קודרים שונים לשתי השפות השונות. למה עקרונית? אתה צריך להיות ככה ולא ככה? לא, אני אלגנטי, אני אלגנטי תורה שזה יהיה יותר אלגנטי, אבל כאילו זה ממש מקשה על תהליך המידה. אבל הם מראים שהם משיגים תוצאות יותר טובות מהמאמר האחרון שהתפרסם לפניהם, שפיצל את הדיקודר בשתי שפות שונות, שיהיו שניים במקום אחד. יודע להגיד לך עקרונית למה זה יעבוד יותר, זה רשת פשוטה יותר, אפשר לאמן אותה. עכשיו זה מה שדיברנו על adversarial learning. עכשיו שזה בעצם אותו תהליך שהסברתי לכם בעל-פה, זה פשוט ככה נראית המשוואה שבכל איטרציה שם של האימון, שיש לנו מערכת תרגום, כל איטרציה מה שאמרתי, שרוצים לדאוג שמשפט משפה א' יתורגם לבקטור שהוא דומה, שזה שמשפט המקביל שלו תורגם, כשל אני יושב על כיסא יתורגם לאיזשהו מקום קרוב ל-I sit on a chair, שיהיו בחוד הקרובים, זה מה שאנחנו מנסים להמחיש פה בציר, שיש פה מרחב של הפרימו משפטים שהאנקודר מתרגם משפה א', ומרחב שהוא זורק אליהם את כל המשפטים משפה ב', רוצים איכשהו להזיז אותם אחד על השני. לקרב אותם על סמך המעט נקודות שאנחנו יודעים שצריכים להיות ממש אחד לשני שיש להם את אותה משמעות. אז ה-adversarial learning נכנס פה לתמונה במשוואה הזאת שאומרת בסך הכל יש לך את ה-determiner או ה-discriminator שמאמין פונקציה שיצח כל בינתן מקבץ של מילים, וקטורים שנצגים סדרה של מילים או סדרה של משפטים, הוא מנבא מה השפה שלה. ומתחילים לבנות את הדבר הזה על סמך האינטואיציה שזה די שקול, עומד ביחס ישר או שקול, לסכום הניחושים שלו על סמך כל מילה. מה הסיכוי שכל המשפט הזה, או כל הוקטור של המשפט הזה הוא מעברית? זה בערך שכל הסיכוי שכל מילה בנפרד מתוך המשפט הזה, הווקטור של המילה הזאת, הוא מעברית. ולפי זה בונים את הטיוטה הראשונה של ה-discriminator הזה, ואז לוקחים אותו במקביל, מאמנים את ה-encoder-decoder שלנו, שזה רשת התרגום הראשית שלנו, מאמנים אותו פה בשביל לבלבל את ה-discriminator שבדיוק אימנו כאן, הוא מקבל נקודות בפונקציית מטרה הזאת של force entropy של מתי ה-discriminator טועה, מתי הוא מנבא שמשפט משפה I מקבל discriminator תוצאה J. זה המטרה שאתם מנסים למזער או למקסם את הסיכוי שה-discriminator פה טועה. ברור לך זה לא היה עובד. עליי באופן משפיע. עליך באופן שזה לא עובד, כי זה לזהות מילה מאיזה שפה, ואתה קודם עושה סוויץ' בין עברית לאנגלית, אז... יפה, אני כבר לא יודע איזה שפה אני מדבר לפעמים, באמצע המשפט. אז ככה שהחישוב הזה אצלך היה... אבל הם לא מתעסקים איתי, הם מתעסקים עם וקטורים. המטרה היא שהוא יטעה בכל פעם, או שהוא לא ידע ויגיע לאקראיות של 50%?
הבעיות של 50... כן, נכון, צודק. נכון, שאלה טובה. המטרה פה היא... זה בחצי מהפעמים. זה בחצי מהפעמים. נכון, זו שאלה, שאלה יפה, שאלה עקרונית. אם, אם, אם אנחנו מטייבים את האנקודר דיקודר מספיק טוב, אז, אז בעצם הוא מענים את הרשת תרגום שלנו, פשוט תתרגם משפט מעברית לווקטור שמתאים לאנגלית, ומאנגלית לווקטור שמתאים לעברית, ואין קשר בין השני וקטורים האלו במרחב וקטור אפילו. אז יפה, אז יש איזון בין כל, כל איטרציה, הדיסקרימינטור משתפר קצת, ואז משפרים בהתאמה עוד קצת את, ה, את המתרגם שלנו. ויש פה איזון יריבי הדדי. עדיף שלא, בסוף ההרצאה אני יכול להתעמק בכל המשתנים. את העיקרון בגדול, מקווה שדיברתי במילים גסות. שאלה לגבי הקודם, כן, בבקשה. עד שיצאנו. אתה אומר שהאנקודר או דיקודר הוא לא יודע, אתה בעצם אומר שהוא אגנוסטי לשפה. הוא מקבל פרמטר, אם לא הבהרתי את זה. אוקיי. בדיוק. האנקודר הוא... כאילו אתה צריך להגיד לו, אם הוא האנקודר או דקודר, זה אותו אנקודר או דקודר בשפה, איך הוא ידע למה לתרגם? אז אני לא יודעת, תודה על השאלה. האנקודר הוא פונקציה שמקבלת שני דברים, גם את המילה או משפט בשפת מקור, וגם מה שפת המקור. איך זה נראה, איך הייצוג הזה, מה בעצם נותנים לו? זה פלאג כזה? זה פלאג, כן. 0-1 כזה? 0-1, בדיוק. אבל זה יותר מזה, בסוף זה טוב באמהרית, אחד לסוואילית. יותר מזה, תחשוב את זה כללית, מה שאתה מאמן זה את האנקודר לקחת שפה מסוימת לתוך מרחב אספרקטי ועוד שפה אחרת לאותו מרחב אספרקטי ועוד שפה אחרת למרחב אספרקטי ואולי 20 שפות של אותו ואיפה ואז דיקודר שלוקח מהמרחב האספרקטי דישטה דאמנקו זה פעם לשפה ספציפית אחרת. לא, טוב, הדיפרנציאציה בניקוד לדיקודר אתה מאמן כל אחד בנפרד, זה מכונות אחרות. לא, זה אותם ווייט, כאילו, חוץ מהאינפוט שנכנסתי. כן. אותם ווייט. כן. אוקיי, גם שסט. סט אחד בשביל הקידוד, וסט שני בשביל האינבוד, וסט שני בשביל הפיינוח. שאלה לביפוי? ביפוי הזה, כן. הוא לינארי בהכרח, הוא לינארי לוקאלי? לינארי, מחפשים ביפוי אחד. אני לא מנסה לצערת. הוא לא יכול להיות דחוס בנקודה מסוימת. הוא לינארי גלובלי. לינארי, כן. הוא לא לינארי בנקודאים? הוא לא לינארי בכלל. זה כפל מטריצות, כן. למה מגבילים את המטריצות? סתם, כי זה נקודות קלה סבירה? כי זה קל. כן, זה הגדול. זה גם רשתות, אבל למה לא... זה ההשערה שאפשר לעשות איזושהי טרנספורמציה לינארית ממרחב אחד למרחב שני. מרחב הוקטורים של אמהרית למרחב הוקטורים של רוסית. אנחנו מבינים שזה לא נכון ברגע שיש כמה מילים לאותה מילה ואז היית רוצה לדחוס פה ושיגיע לפה. אז זה המוטיבציה, ההשערה, שזה בכלל אפשרי ושבכלל אפשר להינעל על כמה מילים מקבילות מכל זוג שפות שתמצא ואז ההפתעה שזה בכלל עובד קצת. מדהים. כן. תודה. אבל בכל זאת צריך להקם את המרחב הזה מתישהו. צריך להקם. אני קודר. הם מעוותים. זה כפל מטריצות. כפל שמטריצת משקלות ומטריצת כל המילים שבקורפוס פעם. הוא עובד במקביל, הוא מתאמן איתם במקביל. נחזור לזה עוד רגע. כל הדברים האלה מאמנים באיטרציה אחת במקביל, מעדכנים את המשקולות, ואז עוזרים עוד פעם. כן. אוקיי, קיבלתי, יש טרנספורמציה אולי לא לינארית. טוב, נעבור על זה אחר כך. אוקיי. אוקיי, זה... לא משנה אם זה עקבים, זה לא משנה אם זה נמנה, גם אם תבחר שלנו את הטרנספורמציה, זה שאתה יכול לעבוד איתה. כן, זה עובד, זה רק מספיק מהר. ברור ש...
זוכרים לינארית לכאן, ואז כל הלינארית עם קודר נקודר מתחבים. כן, טוב חבר'ה, אני מחזיק אתכם פה כבר זה 50 דקות, ואמרנו שאתם אולי מעוניינים לשבת פה שעה וחצי, אבל אתם רוצים הפסקה של 5 דקות? לא. לא? אוקיי, אבל בכל זאת זה צריך להתקדם. כל שלושת הסוגי אימונים האלו, לאמן גם את התרגום מהלוג משפה א' הלוך ושוב, גם משפה א' לשפה ב' ולהשוות, וגם האימון היריבי האדברסריו, שהווקטורים יזומים בין שפות, כל זה עושים בכל איטרציה, אבל מתי מפסיקים לאמן את הרשת? מתי קריטריון הסיום שלנו? אז במאמרים קודמים פשוט אמרו אותו, פשוט דרוי נריץ איזה 300 איטרציות או 300,000 איטרציות ונגיד די, סתם שגורתי. כאן יש גם קריטריון סיום דינמי יפה, שזה מתבסס על נגיד מתי שהתרגומים מספיק טובים. מספיק טובים לפי ציון בלו, או ציון בלו, שזה המדד הסטנדרטי להשוות לתת ציון לאיכות של תרגומים משפה א' לשפה ב'. אז מודדים את הציון של הרשת, לא מתרגום משפה בשפה ב', כי אין לנו שוב, מתחיל על דיוק משפטים מתורגמים מא' לב' על הנייר, אין דאטה סט דו לשוני פה, אלא תרגום הלוך ושוב. מודדים, הציון יהיה איזה ציון, הציון הבלו של התרגום משפה א' לב', ואז לתרגום חזרה מב' לא', כן, תחשבו, הוא מערכת תרגום אוטומטית שמתרגמת איך ככה בערך בשפת יד, ואז את זה מתרגם חזרה לשפת המקור, עוד יותר גרוע מהתרגום הראשון, הלוך ושוב, אבל גם זה משתפר ככל שמתקדמים באיטרציות. אז יש את הכיוון מ-1 ל-2 וחזרה, יש את הכיוון משפה 2 ל-1 ובחזרה, הממוצע בין שניהם, כל איטרציה בתקווה משתפר, ברגע שממוצע מתחיל להפסיק להשתפר ולהתכנס, אז מפסיקים. ורואים שניסו את המערכת הזאת עם הקריטריון הצירה הזה על דאטה סט שיש בו באמת דו לשוני ואפשר ממש למדוד מאחד לשני, כמו למשל, לא כתוב פה באיזה שפות תחשבו, משהו כמו אנגלית וצרפתית, עינו את הרשת הזאת בצורה שהסברנו, ובמקביל גם בדקו מתי הפונקציה שלהם מתכנסת, זה הקו הירוק פה, וגם בדקו מתי הבלום שלהם שהוא מתבסס על קריטריון הצירה אחר של תרגום משפה א' לב', מאנגלית לצרפתית, ומתי זה מתכנס, על סמך המידע המדויק שלהם, הוא שבשתי השיטות רואים שהציון מתכנס בערך באותה מספר של איטרציות, 15-16 אי פעם. אז זה קריטריון הצירה הדינמי, שזה מאוד נחמד שיש, זה עוד איטר פרמטר אחד פחות שאתה צריך לחשוב עליו. אני לא זוכר בעל פה בגדול. חפיפות של אנדרון. יש משפט אחד, כאילו, זה התוצאות של המערכת הזאת, של הבליישן, של בדיקת שחיקה. רואים פה ש... נניח, נהיה בקלות. זה מודל סופרוויז, זה נגיד ה-state of the art של איזושהי רשת תרגום מהצד הכי טובה שהיא בצורה אורתודוקסית, יש לה דאטה סט לשפת יד, לשפת מקור, דו לשוני, זה מגיע לתוצאות מאוד יפות. הרשת הזאת לא באזור בכלל, בלו של 32, על הנגיד צרפתית במקום 56, זה ממש לא באזור. היופי שבכלל זה עובד. מפרסמים מאמר, זה שאתה 20 משהו נקודות, 25 נקודות מתחת לסטנדרט, וזה מתפרסם בכלל, כי הם עושה את זה בלי, הם עשו את זה בלי, כמעט בלי קורפוס דו לשוני. משהו משווה, אני מתאר לעצמי שיש לו תימון, וכאילו... אני מתאר לעצמי שיש לו תימון, וכאילו... הוא לא יכול להשוות את עצמו לסטייט אוף דה ארט, כי סטייט אוף דה ארט הוא בכלל אפילו לא יכול להשתמש בהם. מה שהכי... לא, זה יותר...
אפשר עקרונית שהמערכת הזו שמשווים אליה, שאני לא זוכר בעל פה איזו, היא, יש לה גם ארכיטקטורה שלה עקרונית, זה לגיטימי, פשוט להראות כמה רחוקים מה-State of the Art. החשוב, הנקודה העקרונית, שהיא גם יש לה משאבים אדירים של משאב דו-לשוני. וכן, ה-State of the Art מאז גם התקדם עם פורקוסים דו-לשוניים. זה שיותר זול להושים אנשים לתמלל דאטה מאשר להשתמש בכל הקיטיות האלה שצריך להתנהל. אני עובד בחברת תרגום, אני לא רוצה לשלם לסטודנט אחד בשביל לתרגם משפטים לעברית לאנגלית, למרות כמה שאני לא מבקש מהבוס שלי. הוא לא רוצה. לא יודע. זה בעיה התרגומים הידניים האלה, להרבה אנשים. אז רואים שהמודל, ככל שמאמנים אותו יותר, גבול מסוים הוא מתשתפר. ורואים שהבייסליין הכי בסיסי, רואים שהרכיבים, כל הרכיבים שדיברו עליהם באמת עוזרים. בסדר, זה המהות שלה. זה מה, הפלטו מגיע אחרי שלוש איתרציות? לא, לא יודע איך הם ספרו את זה. ברור בשקף, אבל גם משהו כמו 15. כן, אני לא יודע איך הם מחלקים את זה אחד לשני. השם בשקף הקודם ברור מאנגלית הצרפתית אחרי 15 אפוקים. זה הסדר גודל. וזהו, וזה עוד השוואה של תוצאות. הגרף הזה מראה נורא יפה איזה מערכת יותר טובה ואיזה תנאים יותר טובה, עם קורפוס דו-לשוני או מערכת חד לשוני, בשני קורפוסים שלא קשורים זה לזה. הגרף הזה, זה מערכות, ככה משתפרות מערכות תרגום עם קורפוסים הולכים וגדלים שהם דו-לשוניים. מה קורה לזה קורפוס? קורפוס דו-לשוני זה קורפוס שהוא מתורגם, כמו כל הקורפוס שמכיל כל הפרוטוקולים של האום בשפה האנגלית וגם בשפה השוודית. זה קורפוס דו-לשוני, שיש לך משפט למשפט, תרגום ידני, משפט למשפט. זה דו-לשוני. כל דבר אחר זה שני קורפוסים חד-לשוניים. אז רואים שהגרפים האלו מתנגדים פה, שזה אומר שה... הרמת האיכות של, של מערכת אחת לשונית שהם ימנו היא טובה כמו המערכות שמתבססות על קורפוס דו-לשוני עד לרמה של 10.5 של כמה זה 100 אלף מילים. אם יש לך, אם אתה נמצא, אתה צריך לתרגם משפה, בין שתי שפות ויש לך קורפוס דו-לשוני שהוא עד כדי 100 אלף מילים או פחות, שזה בדרך כלל המקרה, אז עדיף לך להשתמש במערכת שלהם. אם יש לך יותר מ... מערכת מילון שמתרגם יותר מ-100,000 מינימום, 100,000 משפטים. זאת אומרת, אם יש יותר מ-100,000 משפטים בין שפה לשפה מתורגמים ידנית, אז כבר לך על השיטות הקונבנציונליות ותגיע יותר רחוק. אז ככה זה משתווה נכון לשנה או נכון לפני כמה חודשים. איך המגמה היא? קו ישר? קו ישר. אלה המערכות, זה המגמה של כמה מערכות, מכמה זוגות שפות, של מערכת דו-לשונית, שמתבססת. קורפוס דו-לשוני, היא משתפרת ככל שאת נותן, זורקת עליה יותר קורפוס דו-לשוני. עכשיו, זה קורפוס דו-לשוני קטן, בינוני גדול, יותר משפטים. עכשיו, המערכת של, שלנו לא מתבססת על תרגום בין שני קורפוסים בכלל. אז היא תמיד שלוחה, היא אדישה לפרמטר. היא מתבססת על זה שלך בוכתה של טקסט בשפה א', ובוכתה של טקסט בשפה ב', והם לא קשורים זה לזה. אבל יכול להתקיים לזה יותר משפטים ולא... כן, זה לא קשור ל... זה לא קשור ל... של כמה קורפוס דו-לשוני. אנחנו יודעים רק כמה קורפוס דו-לשוני. אתה לא מאכיל עוד כמה שנייה בזה. השאלה שאת שואלת, המערכת שלנו לא תשתפר, נזרוק עליה קורפוס חד לשני יותר גדול. כן, אבל זה לא מה שבודקים בשקף, בקו הזה. כן, כמו שאמרת, זה יותר מלאים. בקורפוס הדו-לשוני, כל יותר משפטים מתורגמים. מעט משפטים מתורגמים יותר, ממש יותר. בערך בנקודה הזאת של 100 אלף משפטים מתורגמים אחד לשני, זה אם יש לך משאבים כאלה אז כדאי לך מערכת קונבנציונלית, אם יש לך פחות מזה, כבר המערכת שלהם שימושית לך. אם ללא רוש שילובים של קונבנציונליות? כן, יפה, שאלה מעולה. אני מאמין שיש לזה שקף, או שתכף יהיה בכל אופן. עוד אבליישן של כל הרכיבים, הטבלה הזאת היא ממש בקיצור רואה שבגלל כל הרכיבים שהם דיברו עליהם הם ממש משפרים. זה המערכת המלאה. בסדר, בואו פשוט נתקדם.
דבר שגם האימון הקרוס דומיין, התרגום משפה א' לב' ואז בחזרה, גם הרעש לבלבל את הסדר של המילים במשפט ולהשמיט מילים הוא טוב, גם בלי לאמן מראש את המילון ברמה שהם מאמנים אותו, בלי לעשות auto encoding לתרגם משפט לבטור ובחזרה ולהשוות, גם זה עוזר. Adversarial loss גם מעלה לך ב-2, 3 או 4 נקודות של בלו. אז כל הרכיבים פה בגדול עוזרים, זה יפה לראות. למה זה למדה CD? למדה CD זה המשקל שאתה נותן לתהליך של התרגום משפה א' לב', כלומר, שאמרנו שתוכלים משפטים משפה א', תרגמים אותם עם המתרגם הקודם, שפה ב', ואז נותן לי לווקטור, ואז לווקטור חזרה לא' ולהשוות עם א' המקור שלך. אז זה התהליך של ה-cross domain. ולעומת ה-auto encoding, שזה לקח משפט משפה א', תרגם אותו לווקטור ואז חזרה לשפה א'. רגע, מראים פה שאם למדה קורס דומיין הוא 0, דהיינו, אתה רק עושה אותו קודם, אז אתה מגיע ל-25.44? כן, מפתיע. אז כאילו כל החלק התחתון של הציור של הרצל, יכול להשמיט אותו. אפשר להשמיט אותו במחיר הנכון? זה מפתיע. ואז אתה נשאר הליבה של התהליכים, נכון? מה אתה נשאר עם איזה ניפוי? איך אתה ממפה בשפה לשפה עם איך זה? עם התסומציה הליניארית כאילו? כן, לא, זה אומר. זאת אומרת שקיים איזושהי אינפורמציה לא לינארית פרק החוץ את ה... לא, אני אומר שהתסומציה הלא לינארית הזאת שהוספנו היא בסוף מביאה אותך 25-27. יש פה שני... התסומציה הלינארית מביאה אותך 25. כן, ושאתה אותם משרשר אותם אחד אחרי השני, כן. אז אני יודע, אבל מה זה אומר שלמדה CD שווה? זה שאתה מוותר על החלק התחתון של השקל. שאתה רק עושה אותם קודם בשפה א' בשפה. גם את זה וגם האימון האדברסריו. גם האדברסריו וגם האוטו, ששם אותם אפס לגמדה כדי לצור סדר גרם של סיון. למדה אוטו ולמדה אדברסריו, ששם אפס לגמדה כדי לצור ה-10. הם לא יראו לך מה קורה כשאתה מאפס את שני אלה ביחד. אם אתה מאפס את שני אלה ביחד, אין לך מערכת פעם. כמעט. רק את התחומות הלינארית. כן, יש לך זה ואדרס. אם אתה מאפס את זה ואת זה, אז אפשר לך קרוס דומיין. אה, אוזן מקבל פידבק רציני. אוקיי? יפה. אז בסדר. אז דיברנו על זה, זה להשוות בין זה למערכת הקודמת, לא משנה, ראינו מלא פריטים יפים ותובנות. מסקנות מהמאמר הזה וגם מהמפגש הקודם, שעדיין יש דרך ארוכה עד שבכלל מערכות כאלו חד לשוניות, בלי, איך אומרים, unsupervised, השתגעו למערכות ה-supervised, ויחסים 5 נקודות בלו או אולי 30 כבר. וזה יפה שבכלל מתקדמים בכיוון, כן? לא הייתי משתמש בתרגומים האלה ושמתי מטרה מעשית היום. דוגמא איך זה נראה? לא, אני לא מראים דוגמאות, אולי לא כדאי... אולי זה מביך. כן, אולי זה מביך, לא יודע, זה דוגמאות טובות. אבל אתה יודע, יש למדד בלו, כן? אז תקווה הוא לא משקר. לא, מדד... זאת הקבוצה הראשונה משחררת קוד, אז אתה יכול להריץ אותו גם. יש לי... 1000 קיפים רק לך. הם בדקו את זה, לא על כל שפה בעולם, כן? הם, איפה זה, השפות שהם, אנגלית צרפתית, צרפתית אנגלית, גרמנית אנגלית. אבל זה שאלה מעולה, כי את רואה, זה בסך הכל שפות אירופאיות פופולריות, עתירות משאבים, כי לא רק עתירות משאבים, גם יחסית דומות זו לזו, לשונית, שפות אירופאיות. מאמר הבא גם... כן, אבל עוד יותר, כשמתרגמים לפינית או טורקית, אז בכלל המערכת נכשלת. מאמר הבא יפצה על זה קצת, ויש גם משהו שעובד גם בגרמנית. לי זה גרמנית. דויטש. אה, אוקיי. משהו כזה. גרמנית דווקא שפה נורחת. כן, אבל היא עדיין דומה יחסית יותר, היא דומה לאנגלית יותר משטיבטית דומה לאנגלית. היא עדיין...
אינדו-אירופאית. כן. אגב, באמת, יכולים לעשות את זה לא כאן, אם אתם מציעים מערכת שונה, ושתקדים משפחות אחרות שצפות, או משהו? המאמר הבא, מציג לך תוצאות על שפה לא אינדו-אירופאית. כמה זמן טיימסקייל לוקח לאמן? פרסמו משהו? פרסמו מה, קוד? לא, זמנים... אני לא זוכר מהמאמר הזה, אני לא צריך לבדוק לחזור, אני מאמין שלא. יש מצב שהם כתבו וזה היה בשוליים. בכל זאת, מסביב שזה, במאמר הבא. במאמר הבא הם מראים לך זמנים. במאמר הבא מדבר על אימון מילון ומראים לך ממש כמה זמן זה לוקח. איזה טיימסקייל מדובר? שעות, ימים, דקות, שניות? מהרבה שעות להרבה דקות מורידים את זה. מילניום? יש שקט לזה. על הסיפים שלי, כמה זמן הייתה? כן. בסדר. דרכים לשפר בעתיד, למדל, לא להסתכל על המידע ברמת המילה, אלא גם ברמת האותיות. זה גם מה שהמאמר הבא יעשה. אבל אז כאילו יש לך word embedding הרבה יותר מצומצם, ושני יש לך RNN עם מלא זה. אבל זה החלק הכבד, RNN עם מלא טיימסטמפים. ויש לך מיינשים גרנדים, עניינים ובלגנים. כן, אם זה עובד, זה עובד. לא, אבל למה בכלל לעשות קו יותר? אני יכול להבין, זה לא יותר לב, אבל כאילו חישובית אתה נכנס לברוך מטורף. יש טכניקה שצריך לדבר עליה בנפרד, משתמשים במאמר הבא, Byte Pair Encoding או BPE, משהו ש... אלא אם כן, אתה לא עושה RNN, אתה חוסן קודם וקודם במוסס DNN, יש עבודות כאלה. יש עבודות כאלה, למיטב ידיעתי הן לא מצליחות, התוצאות הן לא כל כך יפות כמו של מערכות מוססות RNN. LSTMים ועם attention. אני לא בטוח, ראיתי עבודה מוסס DNN של קודר וקודר שעשתה... אני מדבר על תרגום, אז זה היה... כן, אני לא זוכר אם זה התרגום, אני זוכר למה זה היה. בואו נדבר על זה אחרי, בסוף ההרצאה הזאת. אוקיי, זה אתגרים לאבא, ואפשר להגיד תודה. זה התרגיל בית שלנו? זה התרגיל, כן, בדיוק, תרגמו לי עכשיו טורקית. יפה. ו... קיצ'וק. כן, אפשר לעבור להרצאה הבאה, אם אתם רוצים ומוכנים. נו בערך עוד חצי שעה לפי הלו"ז המקורי, אני יכול להישאר פה יותר. עכשיו המאמר הבא שמקדם את אותו חוט של מחקר של איך לבנות את אחד החלקים הכי מעניינים במערכת תרגום, איך אתה בונה מילון דו-לשוני בלי מידע דו-לשוני, בלי אפילו להשתמש בטריק הזה של המספרים. אתה יודע שהמילה אחד בעברית מקביל ל-one באנגלית, אונו בספרדית. בלי אפילו לדעת את זה, יכול לבנות מילון דו-לשוני באיכות גבוהה. זה עוד לב ל-unsupervised. כן, לעשות זה עוד יותר. המערכת הקודמת היא כמעט unsupervised. היא slightly supervised. ואתה יכול לשפר אותה אם אתה מוסיף לה עוד יותר supervision, כן? זה מגדיל את העצמאיות שלך. לא מספיק שהם לא פתרו את הבעיה הקודמת, הם נשים לסבך את זה עוד יותר. כן, כן, זה קבוצה אחרת, אבל הן שתיהן מתחרות באותו חוץ של מחקר. כן, יש הרבה גאנטים סובבים בשוק. כן, יפה. הרבה אנשים רוצים לסיים PhD. אתה יכול לחזור לאקדמיה. אז לפני שנתחיל לבוא על זה, אתם בסדר להמשיך עוד חצי שעה, רוצים 5 דקות הפסקה, תרענן, מה? ממשיך. אתה מרגיש. אני מרגיש מעולה, תודה. כאילו, שתי לכמודות. המאמר הוא נקרא A Robust Self-Learning Method for Fully Unsupervised Cross-Lingual Mappings of Word Embedding. לבנות מילון בלי לדעת, מילון דו-לשוני בלי לדעת איך לתרגם אף מילה. אז צריך לחווץ עוד פעם את מרחב הווקטורי של שפה א' איכשהו שיתלבש על גבי יחפוף את הווקטורים שתבואו משפה ב'. Better Embeddings, שזה רכיב חיוני בכל מתרגם. מה המאמר הזה נותן? Address more diverse resource poor languages, כן? גם שפות לא אירופאיות שמערכות קודמות נכשלו בהן. Totally unsupervised, עכשיו ברצינות, בלי קריצת עין. לא צריך מספרים, לתרגם מספרים אפילו. מערכת יותר פשוטה כי הם יראו איך אפשר לוותר על adversarial learning.
במידה רבה. יש פחות יותר פשוט, יש פחות יותר פרמטרים במערכת שלהם. State of the art... יש לי רעיון, אני נכניס דאטה, נוציא רנדום, נחשב בלו, משהו נגיע, אתה יודע. משהו נגיע. שאלה אם תגיע לאותו ציון בלו כמו שלהם. לא, זה ביקורת מוזרת, אתה יודע, זה מעניין. אם תגיד את הפולוגיה מספיק מסובכת, אנחנו לא יודעים בקרה. והם הגיעו ממש ל-State of the Art, למילונים, לבניית מילון דולי שונים. והקוד ברשת, שזה מאוד יפה מצדם. וקטור סטרקטור, כוונה שהם ממרכזים את זה בשביל זה. תכף נראה, יש לי שקף על זה. זה כיף. במקרה. כן, אז... זה בגדול הכותרות שאנחנו עכשיו ניכנס אליהן. אם מנרמלים, יש מודל word to vec, מאמבד מילים לווקטורים, אז מנרמלים את הווקטורים האלו בצורה, אם נגיד בכותרות ואחר כך נגלוש נצלול אליהן. ואז unsupervised initialization, robust self-learning, stochastically randomly deleting words while using the dictionary, מוחקים מילים באחריות בשביל להכריע את המערכת ולאתגר אותה וללמוד יותר טוב. CSLS, שפותר את הבעיה שמה קורה אם יש לי מילה אחת בשפה א' שנורא דומה למלא מילים אחרות בשפה ב', ואתה לא יודע מה התרגום המתאים, או יש לי מילה שלא מתרגמת לשום מילה אחת שלא מתרגמת לשום דבר, ומילה אחרת שמתרגמת ליותר מדי מילים אחרות. Bidirectional dictionaries, אז pruning the vocabulary while learning, לזרוק כל המילים הפחות טובות מהמילון. וכל לעשות את זה, כל זה איטרטיבית, ואז re-waiting the final solution. עכשיו אני אכנס לכל אחד מהצעדים האלו. זה בגדול תהליך לבניית מילון דו-לשוני בביתך. זה ביתך. אז embedding normalization. מתחילים ממודל קלאסי, עוד או יותר, ורוצים קודם כל לנרמל את הווקטורים, להכין אותם לכל החישובים הקשים שנעשה בהמשך. אז מתחילים word to vec embeddings, אנחנו רוצים, המטרה שנוכל להשוות בין וקטור, לחשב את הדמיון בין מילה למילה אחרת, בין משפט למשפט אחר בקלות, אז עושים את הטריק הבא, מנרמלים כל וקטור לפי האורך שלו, כל הווקטורים עכשיו, כל המילים שביצרנו למחר, זה באורך שווה, ממצאים אותם, מסיטים כל וקטור שהוא... כל מימד של כל וקטור, כל אחד מ-300 הכניסות של הוקטור, אז מכל המילים השונים, כל הוקטורים השונים עושים, מחשבים את הממוצע ומחסירים את הממוצע, כלומר, ממרכזים. לא עשיתי את התקן. חילקנו כבר כל וקטור, חילקנו כל וקטור לקודם שלו. בנרמול אתה לא מעבר. הוקטורים הם באורך אחד. ושוב, עבור כל, עוברים עכשיו מימד מימד, לא מילה מילה, לא וקטור ולא של מילה, אלא מימד מימד את מכל הווקטורים, וכל מימד, אחד מכל המדינה 300 המימדים, שמרכזים אותו סביב הממוצע. זה מספיק ספארס, בשביל שאתה לא בעד, אתה מעבד כלום בנורמלית בנרמון? בגדול מדברים על וקטורים של מילים כווקטורים יחסית מילים. יותר מאשר, לא יודע, וקטורים של תנועות או... אין שני וקטורים באותו כיוון, באמת. אם שני וקטורים באותו כיוון, זה אומר שהם אמורים לתאר את אותה מילה, את אותו משפט המוסד. לא, הם רק מנומלים לאותו מקום, אחד יכול להיות יותר ארוך מהשני. כן, אבל זה עדיין הנחת עבודה, המוטיבציה שלנו, שאנחנו מקווים שהיא נכונה ושהיא תחזיק מים. וכן, וקטורים באותו כיוון, אם בגדול יש להם משמעות דומה. לא, מה, word to vec בכלל לא מדבר על משמעות. word to vec... אתה עושה את זה לפני שהסתכלת על משמעות. היומרה של word to vec הוא שמודל word to vec, כמה מילים כלליות על מודל word to vec, המוטיבציה ברגל אחת, זה שמסתכלים על קורפוס גדול של מילים, אחד ראשוני שיש לך, ובכל מילה אתה סופר מי השכנים שלה, איזה מילים מופיע לצידה. ואתה מבקטר את זה, הופך את המידה הסטטיסטית הזה של איזה מילה הופך מאיזה מילה אחרת לאיזשהו וקטור מצמצם אותו ל-300 מימדים. וזה הייצוג, והמוטיבציה היא שמילים שמופיעות יחד עם מילים אחרות באופן תדיר, אז יש להם אותה משמעות. משמעות דומה, או משמעות הפוכה לגמרי. כלומר, וקטורים באותו כיוון, אולי זה כיוון הפוך, או
שזה מילים הפוכות. זה המוטיבציה הכללית של World to Vec, ובינתיים הוא מצליח לפרנס המון המון מאמרים. אפילו עבודות בתעשייה. אז נרמנו לפי אורך, כל מימד נרכזנו אותו לסביב הממוצע שלו, ואז נרמנו לפי אורך עוד פעם. עכשיו, חישוב יעיל שאפשר, בשביל אחרי דמיון בין שני מילים, שני וקטורים, בדרך כלל עושים קוסינוס, עכשיו פשוט עושים דוט פרודקט. לא, עכשיו נרמל את האורחים. כן, בדיוק, בלי נרמל את האורחים. כן, בדיוק, בלי נרמל את האורחים. טוב, אבל אז מה שחסכת פה זה שאתה לא תקבל שתי שפות. לא חכה, זה רק קצת הכנה אריתמטית. עכשיו, fully unsupervised initialization. עכשיו תראו, זה שקף יפה. עכשיו, איך נאתחל את המילון? כאילו, ניחוש, איזה מילה בשפה א' מתאימה לאיזה מילה בשפה ב'. בלי שיחודים כלום. אז מסתכלים, מה זה התמונות האלה? תמונה, המילה הזו תומה למילה הזו, אבל לא למילה הזו. כן, בשפה א', two מתאימה באיטלקית ל-do, do it, אבל לא מתאימה באיטלקית ל-canic. עכשיו, איך הגענו לייצוג היפה הזה? בדיוק. אז איך אנחנו מגיעים לייצוג הזה? אז אנחנו מניחים שבכל זאת למילים של המילה to באנגלית והמילה doer באיטלקית יהיה להם איזשהו מבנה, על הוקטורים שלהם יהיה איזשהו מבנה דומה, איזשהו איזומורפיזם ביניהם, הם כותבים. איך נשים את האצבע על הדמיון המבני הזה שאנחנו מניחים שקיים, מקווים שקיים? אז עושים את הטריק הזה, זה x זה אוסף מטריצה של כל הוקטורים בשפה א' וz וכל הוקטורים בשפה ב', חושבים x כפול x משוכלל, ואין x ויש גם התאמה עם z, right, כן, זה נתפס קצת קטן בשבילכם, אתם צריכים לראות משהו? קורלציה, קורלציה בתוך השפה. קורלציה, כן. בין מה למה? בין כל שפה לכל... בתוך השפה. בתוך עוד השפה והקורלציה בין וקטור של כל מילה לווקטור של כל מילה אחרת. בגלל זה עשית זירו מין אחד ואחד. יפה. ואז הדבר הזה ממש קורס קורלציה. כן. במטריצה הזו אין x, בכניסה של המילה 1 יראו ערכים גבוהים בעמודות שמתאימות גם למילה 1 וגם למילה כנראה 2 ו-3 ומילים דומות לו. אפילו לא יותר. זה לא משנה. זה לא משנה יותר מדי, אבל זה מה שאני מדמיין לעצמי. אין פה הסבר ממש של מה המטריצה הזו מייצגת בתכלס. מה מייצג? מייצג איזשהו סוג של קרוס קורלציה. זה קורלציה בין כל וקטור לכל וקטור. כל המשוואה שלך מייצג קורלציה או... לא, XX טרנספוז, אם אתה מייצג סימטרית, כי קורלציה היא דו-סיבובית, אלכסוני כי הקורלציה בין כל וקטור לכל וקטור היא אחד, שנרמד אותה. ואם תלחסן את זה, גם אתה מצליח, גם אתה עושה PCI. זה כמו קרוס קורלציה וקונסט של משתנים אקראי. מהחסן את זה כבר את ה... יש SVD, אבל... אוקיי. עכשיו, אז כל מטריצת הדמיקס ממיינים אותה. ממיינים כל שורה בצורה עצמאית. ככה שערכי הקורלציה, כל שורה הערכים הגדולים משמאל, הערכים הקטנים בסוף, כל שורה בצורה עצמאית. ומקבלים בסופו של דבר מטריצה שכל שורה במטריצה מייצגת מבנה של השורה I מייצגת המבנה של המילה I במטריצה הזו, ובצורה שאפשר להשוות אותה בקלות עם המטריצה בשפה השנייה. כלומר, הולכים, מחפשים ב-nearest neighbors כל שורה, כל וקטור ב-NX את השכן הקרוב ביותר שלה ב-NZ. כלומר, אנחנו הולכים לשורה שבה המילה Q באנגלית, רואים שזה המבנה שלה, עוברים על כל השורות במטריצה NZ, וחפשים שורה שהכי דומה לשורה הזו, מה שדוט פרודקט. אחרי זה מחפשת קורלציה
בין השורות, זאת אומרת, קורלציה של שפה א', להם את השורות של שפה ב'. בדיוק, אם המבנה דומה, יהיה לדון פרודקט ערך גבוה, או במיוחד יהיה קורלציה גבוהה בין הערכים שלהם. אז איך אתה מיפוי בין המינוי שלהם? יש לך ניחוש מאוד ראשוני לזה. יפה. אתה יודע שכאילו זה לא אותו דבר בין התיכון. ניחוש, מוטיבציה, כאילו, עבודות קודמות התקדמו בכיוון הזה. הניחו שהם פשוט אמרו, הנה, קח את המילה שתיים באנגלית והמילה דו באיטלקית. אלה מילים זהות, עכשיו תצא לי טרנספורמציה שמדביקה אותם זו לזו. בסדר? זה עבד בעבודות קודמות פה. אני אפילו לא אומר לך ששתיים דו הן מתאימות. אני פשוט מניח שהמילה המילה באיטלקית שהכי דומה במבנה שלה למילה הזו באנגלית, היא תהיה מילה נרדפת. לא רואים מבנה שזה, ואיך הקורלציות שלה נראות למילות אחרות בשפה. נכון. זה כאן כל המספרים בשפה, היא מופיעה איתם בתדירות גבוהה, כאן מילים שלא יודע, שמות של תחושות, עצוב שמח רגשני, המילה שתיים בדרך כלל לא מופיעה איתם, בדרך כלל זוכרים שהם הכי מפסיעים, וכנראה מילה דו באיטלקית גם לא מופיעה הרבה לצד מילים של רגשות, ויותר ליד שמות בני מניה. כאילו ניתית את המשמעות של כל אחת מהמילים בשפה שלה בנפרד, אם משמעות היא היחסים שלה למילים אחרות, אז כן. אז תפיס הנחה באירופה. זה השקף הכי אולי יפה במאמר הזה, אני מקווה שנהנתם ממנו. רוצים לראות את כל המטריצה. כן, עכשיו נעבור שורה שורה. לא, דו מרנדל, עם צבעים, כמו בפיזיקה. שמעת שם שמבינים, כל שורה זה מילה, מה אתה ממש? את הערכים בשורה, מה אני ממיין, כל שורה... אתה מחליף את הפיצ'ר? זה טריק שחשבונאי, אריתמטי, שפשוט עוזרת להשוות יותר בקלות שורה לשורה, כי הן ממוינות לפי הערכים, אז זה יותר קל להשוות. לא ממוינות, מסודרות, מהגדול הקטן. מהגדול הקטן, וכל שורה בפני עצמה. כאילו כמה זה נגיד יותר, לא יודעת, רגש, כמה זה יותר עושה, כמה זה יותר עושה? זה אפילו בגלל שאת ממיינת כל שורה בפני עצמה, ולא מסיתה עמודות שלמות של המטריצה, אלא רק כל שורה, אז יכול להיות שמילה שמופיעה המון עם רגשות, תהיה לה עקרונית מבנה דומה למילה שמופיעה המון, אבל לא עם רגשות, מופיעה המון עם שמות של צורות של שלג, אוקיי? לא, לא אתה ממיינים. אבל זה יוצא, זה מסתבר שזה יוצא טוב. כאילו, אבל אם זה, אם זה אותם, אני חושבת שקוראים כל כניסה, אבל אם אותם, אותן כניסות, הן עושות פיצ'ר, ואתה ממיין, ואתה משווה כל כניסה לכל כניסה, למה זה כבר למיין? כי אני גם למיין, כולה פיצ'רות מהשולם המיינים. נכון, למיין, פשוט... שתוכל למצוא אותן בנירס נייבר, זה הכל. כן, פשוט. שיהיה קל, שיהיה אסיר, אחרת לא תצליח. בשביל ברילטן, תוכל שאתה מיפוי על זה, ולא שאתה חיפוש, כאילו, מהתחלה... כן, אתה מהיר, כן. נראה לי את המיון אחרי זה, אתה צריך לימון. את הדימות של המשמעויות, אתה צריך להתחיל מיכול. וכן, שוב מפתיע, אבל זה עובד די טוב, זה בכיוון. מה, סתם תניק קצת פרומו, השיטה הזאת הולכת לצטרף דעה? זה אנחנו עושים כל מות. דונים שכן. אתה פה דומות. עכשיו, השלב הבא זה self-learning. עכשיו יש לנו כבר טיוטה הראשונה של המילון, עכשיו צריך איטרטיבית לשפר אותו. תרגום מילה בשפה א' למילה בשפה ב', כל המילון נתנו לשונים. אז, weight matrix induction. זה השלב הזה, אני לא מתקרא את שניהם. שאנחנו, באיטרציה שלמה אנחנו מחפשים בגדול פשוט את למצוא טרנספורמציה לינארית של WX שמסיתה מעט את הוקטורים של מילים משפה X, וטרנספורמציה לינארית WZ שמסיתה מעט או מהרבה את הוקטורים של שפה Z. אנחנו מחפשים את ה... לתאם את שתי המטריצות האלו, שזה ככה שהם פשוט יגדילו את הדמיון בין זוגות מילים מתאימים
במילון שלנו, כמו שהוא נראה כרגע. עכשיו, תרגם את המשוואה הזאת עוד פעם. זה אומר, תמצא לי את שתי המטריצות WXWZ שממקסמות את סכום ה... זה סכום הדמיון בין מילים מתאימות במילון. מה המילון אומר עכשיו? סכום בשפה הראשונה, סכום של שפה שנייה, D, I, J, זה פשוט בלוק אין, אם המילה I והמילה J הם תרגום אחד של השנייה במילון, אז זה אחד, אחר זה אפס, זה פשוט אומר, תתעלם מהמילים שלו, זוגות המילים שהן לא מתאימות, מבין כל זוגות המילים הראשוניות, תתמקד רק בזוגות המילים שהמילון שלי הוא טוען של תרגום אחד של השני, וכל אחד מאלו תסתכל על הדמיון בין ההסתה של הוקטור של המילה הראשונה וההסתה של הוקטור מהשפה השנייה. בסדר? אני DIJ זה האוטפוט של הסוגרות מוקדם? DIJ בסך הכל זה פונקציה בינארית. זה אומר... זה המיפוי הראשוני שקיבלתי מקודם? המיפוי הראשוני. או יותר נכון נגיד המילון כפי שקיבלתי אותו באיטרציה הקודמת. עכשיו אנחנו נעדכן אותו ונחליט את ה-DIJ מאלו, נשנה את הפונקציה הזאת בהתאם לאיך שאנחנו מטייבים. עכשיו זה קורה ביחד עם... הדבר הזה הוא רוטון קודר, זאת אומרת. זאת אומרת, פשוט עם קודר שמטריצה ולקורא שמטריצה. אתה מנסה למזער את השגיעה... כן. אוטן קודר בלי פוצות אקטיבציה באמת, זה ממש מופיע. אוקיי, סוג של, כן. אתה רואה שפתאום סגור. אתה לא הולך לזה, כי אין פה סטוקסטי גם יצא. נכון? סטוקסטי... לא, בשלב הזה... לא ממש. אחר כך אתה תפיל מילים, תלחק מילים אקראיים, זה סוג של... עכשיו, זה פשוט ההגדרה של DIJ, מה שאמרתי מקודם. עכשיו, אמרנו ש-DIJ שווה לאחד אם I הוא התרגום של J, בפי המילון, המילון אומר שהיה התרגום של J, ולהתאחד, אם זה I הוא לא התרגום של J, זה שווה 0. אוקיי, אבל מתמטית, איך זה מוגדר אוטומטית? הרי שיש את המילה J בשפה אחת, איך מוצאים, כאילו בסוג של שיטת nearest neighbor, את התרגום שהמילון טוען שהוא, פשוט מוצאים את המילה השנייה שממקסמת, שהיא הכי קרובה אליה מבחינת כפל... מה שאלנו קודם. כן, בדיוק. אוקיי, אז מחשבים את ה-D הזה פעם אחת, ואז מטייבים את הפונקציות משקלות, ואז עם הפונקציות משקלות WXWZ החדשים, מחשבים מחדש את DIJ, כאילו משנים את הערכים של המילון בעצם, וחוזר חלילה, עד שמתכנסים. וזה מפתח תהליך של איטרטיבי של לתאר את המילון שלנו. ה-X משהו, X זה המטריצה של הוקטורים של כל המילים בשפה X, וזה Z וכל הוקטורים בשפה Z, שתי שפות X ו-Z. השורה של המילה I. לא, אנחנו לא משתמשים במטריצה M שראינו מקודם, זה רק בשביל להתחיל את המילון. עכשיו היא כבר לא משחקת את המילים. בהתחלה באיטרציה הראשונה זה לא מתקיים הדבר הזה, הארגמן. בהתחלה הראשונה, DIJ הוא לפי המילון. לפי המילון, כן. כן, עכשיו מצאנו אותו באיתחול הזה. DIJ הוא חיפוש, כאילו בנתן מילה, חיפוש nearest neighbor של המילה עם המטריצת הקורלציות שלהם. כן. ואז אחרי שהתחלנו את המילון עם המטריצות M, X, M, Z, אז הולכים את המטריצות M האלו. אנחנו גם מסתכלים על הווקטורים המקוריים עם איזושהי טרנספורמציה, WX, שהם לומדים ומטייבים אותה. בסדר? זה המילון, מילון זה ערכים DIJ בסופו של דבר. איזה מילה? X. טוב, אוקיי, אז תראה קצת יותר לחלוטין. XI זה מילה. עבור לשאלה?
הבנת?